ברוכים הבאים לכנס לחיות בעיר מעורבת. מאחורי הכנס הזה עומדת שוקתם של המארגנים, אנשי חינוך, מתכנני ערים, מומחים לשפה, אנשי דת ואנשים העוסקים בפתרון סכסוכים, למצוא נקודה ארכימדית חדשה שתקל לנו למצוא פתרונות לאתגר העצום, גם לסיכוי שיש בערים מעורבות. החיפוש הזה הפגיש את המארגנים במושג הזכות לעיר, שהוא הלב, הקרדו של הכינוס הזה. הסיבה המרכזית, העמוקה, שבאתי לכאן לדבר על שאלת הערים המעורבות, היא בגלל העובדה שעליה מדברים אנחנו בשנים, בזמן האחרון, בשנתיים, שלוש האחרונות, הולך ומתבהר לנו יותר ויותר שאנחנו הולכים לקראת מדינה דו-לאומית. ולכן השאלה של ערים מעורבות איננה רק שאלה של ירושלים, YMCA וכולי, אלא זה יהפוך להיות שאלה מרכזית, גדולה ועמוקה, והשאלה היא איך מתמודדים איתה. הציבור שלנו כאזרחים במדינה דמוקרטית מסתכם בפעם אחת, בארבע שנים, לשים פתק. אנחנו בעצם מתארים סיטואציה שבה אני כאזרח במדינה דמוקרטית, בעיר דמוקרטית, חווה סביבי פיתוחים מאוד משמעותיים שקשורים לתשתיות, לתחבורה, לחינוך, והזכות שלי להתערב והזכות שלי להשפיע היא לא קיימת. אני רוצה להזכיר לכם שבירושלים ענייני חינוך, ענייני מדרכות, ענייני ביוב, ענייני גינון, הדברים הבסיסיים, 45 שנה, הפערים רק הולכים וגדלים בין השכונות במזרח ירושלים לבין השכונות במערב ירושלים. העיר כיצור חי, יצור חי שיש בו הרבה מרכבים, והרבה ערים מעורבות שהן לא מתוכננות נכון, הן ערים חולות. אחד העקרונות לדעתי שצריך לפתח אותם היא הכרה בשונה. אני חלק מהנוף, וההכרה הזאת מאוד חשובה בכדי לייצר את הנכונות של המרחב הציבורי. שפות מגדירות את המרחב והופכות את מה שאנחנו קוראים את המרחב ממרחב, מספייס לפלייס. הבנה של המרחב, יש חשיבות רבה בעיצוב זהות וצדק חברתי, במיוחד בערים מעורבות, לא רק בערבית, אלא גם בשפות האחרות המשתתפות בעיר. העיר, כמו שתל אביב מתנהלת, מתעלמת מזה לחלוטין, ודיברנו קודם, מתעלמת גם מהאנשים האלו, כמו שאתה אמרת, האחרים, הם האחרים, בעיריית תל אביב לא רוצים לדבר עליהם בכלל, אבל יש שם ילדים, יש שם אנשים, יש שם שפות, יש שם עושר לשוני, שהלוואי והעיר, העיר המעורבת הזאת, הייתה מודעת לא רק לעניין של הערבים יהודים, כי זה כמובן תמיד פוליטי, אבל העושר, עושר, המלטי-לינגואליזם הלשוני, שישנו באזורים גדולים בעיר תל אביב, ולהשתמש בזה לחיוב, לבנות עיר שהיא קצת יותר מטרוגנית מבחינה לשונית. אני רוצה רק שנייה להראות מה קורה כשהקטע הפוליטי-חברתי הוא פחות שם, שהציפורניים פחות נשלפות, ורק להראות לכם מה זה נראה, איך זה נראה מקומות אחרים, שיש גם פוליטיקה, אבל בכל זאת מבינים אחרת. ניו יורק, שלט שקשור לקדחת החזירים, חזירים, שפעת, מקסיקו, תבטחו, אני לא זוכר את H1N1 בעברית, שהיה צריך בכל השפות להסביר לתושבים מה עושים כשיוצאים מהשירותים. זה השלט ביידיש. מה שיפה זה לא התרגום ליידיש. מה שיפה זה שזה יהיה קשיר תרבותית, מופיעה בסוף
הברכה שאומרים ביציאה, ברכת אשר יצר. תראו, כל אדם שקרא את היידיש הזה והוא מהקהילה החרדית, מכיר את הברכה הזאת, הוא לא צריך טובות. אבל הייתה פה אמירה מעבר לתרגום ששמנו לב. לא, זה לא סתם תרגום, חשבנו עליכם כשעשינו את זה. אנחנו מדברים על 120 אלף אנשים יוצאי אתיופיה בארץ. 40 אלף ילידי הארץ. רוב הקהילה בעצם הגיעה לפני, רובה הגיעה, או חלק נולדו כאן, לפני כמעט 20 שנה. בגדול, התמונה היא לא מדהימה, היא לא טובה. רוב הקהילה גרה בערים חלשות, או בשכונות חלשות של הערים הגדולות. עכשיו, כולם יודעים, דיברו על זה וכותבים על זה וכתבו על זה, על הקשר בין מדיניות של דיור למדיניות חינוך ותעסוקה. ובכל זאת, עם גלי העלייה הגדולים, וגם היום, עם העליות שבאות עכשיו מאתיופיה, ההפניה היא לגמרי לאותו כיוון. והחיבור הזה בין שכונות חלשות לבין חינוך חלש, רווחה שהיא לא בכלל פושטת רגל, והקושי בתעסוקה, כל זה ביחד בעצם משמר את המצב של הנחיתות של הקהילה האתיופית בגדול. יש לנו אתגר מאוד רציני, פדגוגי ואחר, לראות איך אנחנו מתמודדים עם ריבוי קבוצות בתוך בתי הספר הרגילים, ואיך אנחנו מחלצים ומייצרים העצמה, לא דרך טיפול אחרי החלשה, אלא דרך הפדגוגיה ודרך הבלתי פורמלי ודרך המערכות הכלליות, שזה בעצם רק תחילתה של דרך שצריך עוד להעמיק בה ולחקור אותה ולפתח אותה ברמה עמוקה ביותר. עכשיו יש קבוצות שלמות בתוך המרחב של בית הספר, שבעצם לפעמים אחרי סדנאות ארוכות מעיזות להגיד, זה השואה שלכם, זה לא השואה שלנו, מייצרים איזושהי פדגוגיה, שזה ברור שהילד המזרחי, זה בכלל לא שלו הדבר הזה. ואנחנו ניסינו באחד מבתי הספר להציע הצעה חדשה. ההצעה החדשה הייתה מעניינת, משום שגם הסתבר שהמורים לא יודעים היסטוריה בגלל מנגנוני ההחלשה וההגמוניה הערב תרבותי. שמנו מפה ואמרנו איפה היטלר היה ואיפה צבאו היה. ופתאום כשאנחנו שמים את המפה הזאת, אנחנו שואלים אחרי זה את הילדים, מאיפה ההורים שלך? ואז אנחנו אומרים איך ההורים שלך או איך המשפחה שלך קשורה לסיפור הזה. כי מסתבר שהסיפור הזה הוא נכון שבצורה מאוד דרמטית שייך לקבוצות מסוימות או באוכלוסייה ופחות לקבוצות אחרות. אבל מאותו רגע שהפדגוגיה מתהפכת והיא הופכת להיות, שאנחנו שואלים האם את ההיסטוריה לא הצבנו באופן לא נכון בגלל תפיסות ההדרה שלנו ובגלל היורופוצנטריות שאנחנו מביאים אותה. ואז המורים אומרים, וואלה, לא ידעתי בכלל שהצרפתים ולבנון היו פה, ובכלל לא ידעתי שרומל הגיע מכאן. זאת אומרת שהנטייה הזאת לראות את המרכזיות באירופה גם מעוותת את היכולת ללמד היסטוריה בדרך שהיא דרך נכונה. ולפתע הייתה שייכות. הייתה החלה פדגוגית, שכתוצאה מההחלה הפדגוגית הזאת, אנחנו בעצם מקבלים חיבור, שהוא גם מאפשר אחר כך לחזור חזרה לאותן קבוצות שאולי סבלו יותר, ולהיות יכולים לאמץ קשב אל מול הקבוצות האלה. Almost everyone emphasizes the figure of the user, or the inhabitant of urban space. Moreover, there's a common effort to distinguish between use on the one hand and ownership on the other as distinctive ways to relate to urban space. Currently, in most cities in the industrialized world, the property rights of owners outweigh the use rights of inhabitants, and the exchange value of property determines how it is used much more so than its use value. And so the right to the city in almost all its forms is understood to mean a struggle to augment the rights of users, of urban inhabitants, and augment those rights vis-a-vis the property rights of owners. And once we extrapolate and imagine in thought this full-blown urban society, then we can use that image, that idea, that virtual object, he calls it, as a lens to help us better see those glimpses of actual urban society in the industrial city. This virtual lens of urban society can help us see democracy amidst the oligarchy of the industrial city, and it can help us see the ongoing practices of urban self-management, autogestion,
amidst the property regime of the neoliberal city. My idea is to propose, I call it a post-colonial perspective to the right to the city. And this post-colonial perspective actually poses a question. Is the right to the city belong only to those who live now in the city, or are there any historical rights to the city? And can we and should we engage between the past of the city and the present of the city, especially in, not in mixed cities, I call them contested cities. I think they are contested. אני אציין שאנחנו עשינו את המחקר כמחקר השוואתי, בדקנו את הסוגיות של סכסוכים על מסגדים ועל מקומות קדושים באירופה, בדקנו אזורים של קברי קדושים או בתי כנסת יהודיים במדינות ערביות. אז כשבדקנו, אחד הדברים שאנחנו בודקים זה מה בעצם גורם לסכסוך. אז כמו שאתם יכולים לראות כאן, בדרך כלל המיעוט רוצה ייצוג במרחב הציבורי, והרוב מגלה פחד. פחד מזה שהמיעוט בעצם יערער את הזהות של המרחב הציבורי. יש לנו שאריות של פארק מסכן מאוד במורמי הגבעה שהר נוף בנויה עליה, מכיוון שהוא ננגס לאורך כל השנים על ידי כל מיני מוסדות. לפני כמה שנים החליטו כמה נציגים של ש"ס בעירייה שהגיע הזמן לבנות שם קבוצת בניינים גדולה מרשימה עבור כל נכבדי ש"ס. הפארק המסכן שלנו, אבוי מה לעשות, הוא די קרוב לבניינים של הרב עובדיה יוסף ומקורביו, ולכן כדאי לבנות שם שורה של בניינים ולחסל את הפארק לחלוטין. כמו שאנחנו נהגנו לעשות כשבאנו לדיונים בעירייה, לשאול אותם, בדרך כלל את נציגי עירייה, כמה נדנדות אתם חושבים יש ל-50,000 ילדים בשכונה? אני לא צוחקת, 4 נדנדות יש לכל המספר האדיר הזה. יש בעיה של נגיסה בחיים, ביכולת של אנשים, של אזרחים רגילים, לחיות את החיים הנורמליים שלי. אני חושבת שזאת אחת הבעיות הכי חמורות ביחסים בין, ב-contested areas, שבו בהם יש קבוצות שונות שהערכים המדריכים אותם שונים לחלוטין. יש אנשים שפארקים לא מעסיקים אותם, וגם אזורי משחק לילדים לא מעסיקים אותם, אף על פי שיש להם כמות גדולה מאוד של ילדים. ויחד עם זאת, יש אנשים שבאמת חייהם אינם חיים אם הם לא יכולים לראות קצת ירוק מסביבם. והשאלה היא איך הדברים האלה יכולים להיות בקנה אחד. הפחד הנשי הוא איזשהו פחד שמלווה למעשה כל אישה כמעט בחייה, בוודאי הסטטיסטיקות שתראו עוד מעט יוכיחו לכם את זה. הפחד הזה הוא איזשהו פחד קבוע, תמידי, שנשים מסתובבות איתו, חרדה מפני תקיפה מינית. הפחד הזה הוא לא רק גורם לחרדות ברמה אולי הפסיכולוגית, וגורם לאיזשהן התנהגויות של הימנעות מכניסה למצבים שנתפסים כמצבים מסוכנים יותר לנשים, אלא יש לו ממש מחירים כלכליים, ואני רוצה להראות את זה ולחשוב ביחד איך אפשר להפוך את המחיר הזה למחיר שכולנו צריכים לשאת בו, ולא רק קבוצת אנשים, בעיקר לאור העובדה שמדובר פה בפחד שהוא משהו שהחברה מייצרת, ואם אני רוצה להיות ממש באותה ברמה המגדרית, זה פחד שגברים מייצרים לנשים, ולכן הרבה מובנים לכל הפחות דברים צריכים לשאת בעלות של הפחד הזה יחד עם נשים. האם אפשר ואיך אפשר לטפל בפחד הזה, ולמה זאת שאלה של שאלה שקשורה לעירוניות ולמרחב עירוני? אני חושבת שמה שהדבר הזה מראה זה שנשים מרגישות לא בטוחות במרחב הציבורי. הן לא מרגישות בטוחות במרחב העירוני, הרבה פעמים הרבה יותר במרחב למשל הכפרי או היישובי. נשים פלסטיניות, ומחקרים מראים זאת, גם כאשר הן משתלבות באותן מסגרות ומוסדות שמזמן המרחב העירוני והמרחב האורבני, הן סובלות משעתוק של אותו כפל ושילוש וריבוי של שוליות. ככה ששוב פעם באותו
באותה תפיסה של תפיסת האם הערים המעורבות יכולות לזמן משהו חדש או לשעתק את הקיים, כי הן בסופו של דבר מתקיימות בתוך אותו מרחב ברמת המקרו אשר מבנה סוג מאוד מסוים של קשרים בין גברים לבין נשים, בין קבוצות, בין קבוצות מגדריות, בין קבוצות לאומיות. אני ממליצה לכולנו שנראה לא רק את הכתבים, אלא גם את הדרגים על הביניימיים, וכן לראות את הפוטנציאל שגלום בתוך גישה למרחב הציבורי. העיר העתיקה ביותר שמה היה חנוך. חנוך הוא בנו של קין. קין היה רוצח. אין לנו שום תקוות מהמין האנושי, אומר בעל ספר בראשית. רחוק מזה. אנחנו מכירים אתכם, אתם התחלתם בלרצוח אחד את השני, איש את אחיו. לא התקדמנו הרבה במאה ה-21 כשאנחנו שומעים את החדשות, שעושים סיכולים ממוקדים וכיבושים לא ממוקדים. העיר היא מרחב של אתגר. אתה עושה משהו שהוא לא טבע. לא תמיד מלאכתך צולחת בידך, אבל אתה יוצא ומטריס ואומר, מה שהטבע מציע לי איננו מספיק, גם אם אני אוהב טבע. לטבע יש שלל מעלות, דבר אחד אין לו. בטבע אין שפה, אין תרבות, אין זיכרון ואין ספרייה. בעיר יש שפה, יש תרבות, יש זיכרון, יש ספרייה. כמו שאמרתי, civilization באה מ-civitas. הציוויליזציה, התרבות נולדה בעיר. התרבות שמנחילים מדור לדור, של זיכרון, של ספר, של ספרייה, של סמכות, של מסמכים. שוב, הרבה מאוד מדברים על כך שלא קמה אף רשות ערבית, כן? שלא קמה אף עיר ערבית מאז הקמת מדינת ישראל, אבל חשוב להבין שגם לא קמה אף עיר מעורבת. כלומר, וזה הדבר אולי יותר מעניין, כן? איך זה שכל הערים היהודיות החדשות שקמו, לא קמו כשהן מעורבות. אוקיי, זו שאלה שאנחנו לא שואלים, אנחנו שואלים למה לא קמה עיר ערבית, אבל למה לא קמה עיר מעורבת? זה נכון שהתפתחו, גם לא באופן לא פורמלי, כלומר, וזו הטענה שלי. למעשה, כל הערים החדשות שקמו, הן לא, בוודאי שלא ביום הראשון שלהן, מיד רכשו בהן את הקרקע או את המגרשים או את הדירות, יהודים וערבים, אלא לכל היותר נניח, כמו שקורה בנצרת עילית, באיזשהו תהליך מאוד מאוד הדרגתי, העיר הופכת להיות מעורבת, אבל היא לא קמה כעיר מעורבת. ועדות הקבלה ביישובים קטנים, ביישובים קהילתיים, עליהם נאמר הרבה, אין מה לחזור, אבל בכל זאת צריך לומר את הדבר הזה, יש לנו שלל יישובים חדשים שקמים, ובהם יש פשוט שומרים בשער שלא נותנים להיכנס. אגב, זה לא רק ערבים, כן? ובמובן הזה, זה לא רק המעורבות היהודית-ערבית שנמנעת, אלא זה הרבה פעמים גם אנשים שהם מרקע חברתי שונה, למשל יוצאי עדות המזרח, זה יכול להיות גם בתוך הפלגים הדתיים, למשל שביישוב קהילתי דתי-לאומי לא ייתנו לברסלבים או למתחרדים להיכנס, כלומר הרבה מאוד מנגנוני סלקציה, שוב הוועדות הקבלה נתקפות שוב ושוב, ורק אני יודע שבעוד חודש יש עוד תקיפה של גם התיקון החוקי שנעשה בהסדר הזה למי שמכיר את הסיפור. פרויקט מגורים ביפו, שהחברה שזכתה בו היא חברה שנקראת באמונה, שמשווקת דירות אך ורק לציבור היהודי, דתי, לאומי. בית המשפט המחוזי אומר, אני לא מוצא שום רע בכך שקבוצה בעלת אורחות חיים ייחודיים, כן, הדתיים הלאומיים, ידירו מתוכם את כל מי שהם רוצים. ובמובן הזה, שוב, ההיגיון הזה של איזושהי הרחקה או הדרה, כן, הטיפול בקונפליקטים על ידי מניעה ויצירת מרחבים הומוגניים, אנחנו רואים אותו מתפשט. בכל מקרה, מה שאתם יכולים לראות, שבירושלים יש פסיפה של מגוון של אוכלוסייה יהודית, גם לפי הגדרה הדתית, זה מעבר למה שדיברנו קודם. תל אביב וחיפה יש לא רק בין יהודים וערבים, רוב מוחלט של האוכלוסייה היהודית, אלא בהחלט יש גם מונוליטיות או רוב מכריע של האוכלוסייה החילונית הלא דתית. כלומר, אנחנו מדברים על מגוון שונה של אוכלוסיות. זה אומר שירושלים היא עיר מעורבת ומורכבת, ושוב אני רק חוזרת, גם בפסיפס הדתיות היהודית אנחנו מדברים על פסיפס שונה. השונות והמורכבות והמגווה, הפסיפס של האוכלוסייה בירושלים הוא ייחודי ומיוחד
גם בין ערבים ויהודים וגם בתוך היהודים. הרבה פעמים מרחבים פתוחים או מקומות שנוצרו לא ככפייה ולא כלהביא קבוצה אחת על פני השנייה, אלא יצרו את המקום והיה אטרקטיבי פתאום להביא אליו אנשים שונים וקבוצות שונות. ולפתע אנחנו רואים במרחבים האלה אנשים מכל הגוונים, מכל הצבעים, עוסקים בפנאי, עוסקים בתרבות, עוסקים בהוואי, עוסקים בשיח. ונאמר בכנס בעצם אחד הדברים, אולי להתמודד עם הקונפליקט ואו העוינות בין אנשים, הוא לנסות להסתכל אחד על השיניים בפנים, בפרצוף ואיכשהו, להוריד את המתח והחרדה. בפארק של טבע עירוני או לגינה קהילתית, והנה קיבלנו מה זה החלטות יפות בעיריית ירושלים, ודרך אגב קיבלנו החלטה מצוינת בתחילת קדנציה לפתוח את כל הוועדות שלנו לציבור הרחב, ובמידה מסוימת הצלחנו בזה גם לשתף את ערביי העיר בדיונים הציבוריים, על אף שלא יושבים מסביב לשולחן במועצת העיר. זה, זה, זה חדשנות עירונית שאני חושבת שהיא מביאה לתוצאות ולתוצרים מאוד מאוד מעניינים בשיח העירוני. יותר מכל, אני חושבת שמה שקרה פה בכנס, הוא היה מאוד מעניין, לא נתנו לנו לברוח מתהליכים שאנחנו חלק מהם, ואנחנו מנסים לעצום את העיניים מלהתבונן בהם. ופתחנו באלף בית יהושע שאמר לנו, תשמעו, לא כל כך חשוב כרגע מה אנחנו אומרים בקבוצה הזאת, יכול להיות שתהיה מדינה דו-לאומית ויכול להיות שתהיה מדינה אחת, אבל אתם לא יכולים לעצום את העיניים מהתהליכים שמתרחשים, ולכן אנחנו נקראים בתור אנשי מדע, בתור אנשי פעילי סביבה, בתור אנשים אזרחים, אנחנו נקראים לשאלות חדשות ולאומץ להתבונן במציאות משתנה ולשאול לאן אנחנו רוצים לקחת אותה.